עכשיו באמריקן לייזר, 50% הנחה על 10 שיער בכל האזורים, וגם 5% הנחה נוספים על היתרה. טיפולים ללא הגבלה עד להשגת התוצאה. מהרו, המבצע בתוקף עד סוף השבוע. כפוף לתקנון. אני חושב שבסוף מגיעה האסתטיקה, זה לא מתחילים שם, אתה בהתחלה מתחיל מלספר סיפור ומחפש כל מיני אמצעים שהם באמת יעזרו לך לספר את מה שאתה רוצה לספר. אני לא יודע לראות, אני לא, אם תשאל אותי עכשיו את כל הפרסמות שעשיתי, אני מזהה כאילו, אני לא...